לאורח הבא שלי, חג הסוכות הוא חג של אירוח בסוכה, בבית. כדי להוריד לחץ ולחגוג עם כולם, אפשר להזמין שף פרטי עד אליכם הביתה או עד הסוכה שלכם. שלום חיים סולומון. אהלן, מה העניינים אורה? בסדר גמור. טוב, הכל פה מאוד מוקפד. נכון. ומאוד מיוחד. נכון. ומה שמאפיין... אז בוא נעבור פרט פרט. אוקיי. מה שמאפיין את המנות שיש לנו כאן היום זה שהמנות הן מהירות להכנה. כל מנה היא באמת מינימום עבודה. אצלך היא מינימום עבודה. לא, אם עובדים עם כלים נכונים, ואנחנו נדגים תכף את הסלמון. תן לנו כמה טיפים איך עושים את זה קל. כי זה נראה מאוד גורמתי, מה שנקרא. אוקיי, אז זה ממש פשוט להכנה, ואתם תכף תראו. פה אנחנו פשוט חותכים ירקות לרצועות דקיקות. אפשר לעשות בעזרת מנדולינה. יש לנו פה קולורבי, פלפל אדום, גזר, מלפפון. יופי, זה ירקות שיש להם מחיר סביר עכשיו בשוק, הם לא מאוד יקרים. נכון, זה לא עגבניה, לא הלכנו על עגבניה היום. הלכנו על ירקות אחרים. כן, וזה מטובל במין רוטב אסיאטי כזה. מה זה רוטב אסיאטי כזה, חיים? חומץ, סוכר, פשוט, חומץ, סוכר, קצת מים ושמן סומסום, זה הכל. וסויה? לא, אין פה סויה, זה הכל. חומץ? זהו. חומץ, סוכר, טיפה מים, שמן סומסום, זה הכל. קל ובאמת טעים. זה לחזור, זה לסוף. זה לסוף, ברור. אנחנו נעבור לסלט הזה, זה סלט משגע. כל פעם שאני, הנה, כל פעם שאני מביא אותו איתי לאיזשהו אירוע, הוא קוצר תשובות. אם אתה אומר טעים, אני חייבת לי... עכשיו, הוא נורא בריא, הוא נורא בריא, הוא מכיל הסבי טיבול, בצל. בצל ירוק. נכון, בצל ירוק, פטרוזיליה. פטרוזיליה. נכון, יש פה חמוציות, קשיו, לימון, שמן זית ומלח גס. זהו. ונורא פשוט, נורא טעים, הלימון עובד יפה עם החמוציות. קניתי, טעים ביותר. עכשיו, המנה שהיא באמת אולי קצת הכי מורכבת, היא לא מורכבת, קצת לוקח יותר זמן לעשות אותה, זה הלחם עם הבשר, שאנחנו נפתח אותו, ואז תראי כמה זה יפה. אבל הוא נורא פשוט להכנה, זה לחם שעשוי מבצק שמרים, בפנים יש בשר, בצל, זה פיתוח שלך? פיתוח ישראלי? כן, זו מנה שאני עושה. אם אני מזמינה שף פרטי אליי הביתה, מה אני צריכה להכין את החומרים? את לא צריכה להכין כלום, אני בא אלייך ואני תופר לך את החליפה, מה שאת צריכה אני מביא איתי, אם זה שולחנות וכיסאות וסכו"ם. אתה בונה את התפריט לפי בקשות של אנשים או לפי ראות עיניך? לפי בקשות של אנשים, אנחנו עושים את זה יחד. בדרך כלל באוכל מניסיוני צריך לעזור לאנשים לבחור. כי הם לא כל כך מפוקסים. וזה תלוי גם במספר המשתתפים באירוע. ואתה מבשל במטבח הפרטי שלהם או שאתה מביא חלק מהמנות מוכנות? אני עושה הכנות, הכל טרי. אנחנו עושים הכל טרי בקייטרינג. העין שלי ככה. הסלמון? אז תוך כדי אנחנו נתחיל ואני רוצה שתראו כמה זה פשוט. אתה מכין את זה? צ'יק צ'ק. ממש דקה וחצי ואתם תראו את העניין. נתח של סלמון. נתח של סלמון, סטייק של סלמון, זה בלי עצמות, טרי בהחלט. אנחנו מטבלים אותו במלח גס ופלפל גרוס. זהו, מעט שמן במחבת, תראו כמה זה פשוט. שמן זית? במקרה הזה שמן זית, מי שלא אוהב זה גם בסדר שמן רגיל. כן. יש כאלה שפחות אוהבים להשתמש. שמים את הצד עם האור. בדיוק. אני קודם צורב את האור. אני צורב טוב טוב מארבעה צדדים. גם הצד של האור, גם הצד הזה, והפאות הצדדיות. אוקיי? אחרי שצרבנו את הסלמון היטב מכל הצדדים, ממש לקבל גוון. הגוון הזה, הגוון החום. אנחנו מתחילים להוסיף נוזלים, אנחנו נעשה את זה קצת יותר מהר. איזה נוזלים אנחנו נוסיף? מיץ תפוזים וצ'ילי מתוק, וזהו. מיץ תפוזים רגיל שקונים בסופר? כן, אפשר לסחוט תפוז. אפשר לסחוט תפוז טבעי. כן, אבל בעיקרון זה מיץ תפוזים שקנינו בסופר. תזהרי לא להחתים את החולצה העונה שלא... בסדר, אני מאחוריך, אתה מגן עליי. כן, יש מספיק הגנה. הגנה? כמו שצריך. אחרי שצרבנו אותו יפה וקיבלנו גוון יפה, אנחנו מוסיפים מיץ תפוזים, בערך חצי כוס לסטייק. אוי, הריחות. ומעט צ'ילי מתוק. ממש בקלי קלות. זהו. חבר'ה, זהו. זהו? עכשיו אנחנו מצמצמים את הרוטב כשאנחנו הופכים... כמה דקות? זה עניין של 4-5 דקות עד שזה מצטמצם ונהיה מעין רוטב ריבתי. הנה, זה מה שיוצא אחרי. זו מנה מדהימה. חיים. מנה מדהימה. תענוג, אתה יודע למה אני רוצה לצאת לפרסומות? היא לקחת ביס מהדג וביס מהבגל עם הבשר. ופירות יער עם אגוזים. וזה בקינוח, זה אחר כך, בסוף התוכנית, מבטיחה לך. פרסומות וחזרנו. אל תלכו לשום מקום.